שלום לכולם, אני אפרת מקרושסקול, ללמוד לסרוג עם סרטוני הדרכה באינטרנט. היום אנחנו נפגשות לשיעור השני של סריגת הכובע שלנו. אני מקווה שרובכן הצלחתן להגיע אל החלק שבו אנחנו בעצם עוברות לשלב הצמצומים. למי שלא הייתה איתנו בשיעור הראשון, אז שיעור סריגה האחרון שלנו, אנחנו למדנו לסרוג את הפטנט ולמדנו לסרוג את החלק של הצמה, של הקבל, של ההצלבות. ומה שנעשה בשיעור היום זה בעצם נעבוד על הצמצומים. ואנחנו נעבוד על הצמצומים ממש בהדרגה. אנחנו נתחיל, קודם כל צריך לוודא מי שסרגה כבר את הדוגמה הזאת. אני יודעת שהרבה מכן רק נרגעות מלהקשיב להדרכות אפילו בלי לסרוג, שזה מאוד מחמיא ונפלא ומצוין בלי שום קשר. מי שסרגה צריכה בעצם את השיעור הזה להתחיל אחרי שהיא סיימה את סיבוב מספר 2 של הדוגמה. יש לנו שני סיבובים של דוגמה שמייצרים את המראה הזה של הצמה. ולפני שאנחנו עוברים לשלבים של הצמצומים, אנחנו בעצם צריכים לוודא שאנחנו בסוף הסיבוב השני. היי לכולן, אני רואה שאתן מצטרפות מתוקות. היי ריס, היי רינה, איזה כיף, יופי. אז היום אנחנו נתחיל את הסיבוב של הצמצומים כבר אחרי סיבוב מספר 2 של הדוגמה. מי שסיימה בשורה מספר 1 ולא רוצה לסרוג את סיבוב מספר 2 ורוצה להיות איתנו בשיעור, אני אסביר את העיקרון של הצמצומים, בעצם על מה אנחנו עובדים בכל סיבוב של צמצום, ואז תוכלו להחליט אם אתם מתחילים את הצמצומים מסיבוב מספר 1 של הדוגמה או סיבוב מספר 2 של הדוגמה. כי לפעמים יש עניין של גדלים, שאם סורגים סיבוב אחד יותר ואתם לא עובדות בדיוק עם אותו חוט כמו שלי, יכול להיות שזה ישפיע על האורך של הכובע ואתן לא רוצות אותו יותר ארוך, זה בסדר. אנחנו בעצם פה לא רק כדי ללמוד את הדוגמה, אלא גם להבין את ההיגיון שעומד מאחורי הדוגמה. אז אני אסביר מה הרעיון של הצמצומים, ואז כל אחת תוכל להחליט בעצמה. אז זה דבר ראשון, זה הפינוק שלנו. אני המשכתי, אני כמובן סרגתי מידה קצת יותר קטנה, יש לי חזרה אחת פחות בדוגמית שאני מראה לכן כאן בשיעור, רק בשביל שאני אספיק לסיים את הסיבוב יחסית מהר, כי לי לוקח קצת יותר זמן מלכן, כי אתן פשוט סורגות. אז ככה זה נראה אצלי. אתן רואות את זה עכשיו בתמונת ראי, אבל בעיקרון סוף סיבוב מספר 2 מייצר מצב של הטיה של אזור הקבל כלפי ימין. אם אני שמאלית כלפי שמאל, אם אני ימנית כלפי ימין. זאת אומרת, יש לי שפיץ יותר קרוב לתחילת הסיבוב, ושאני בסוף סיבוב, שסיימתי את סיבוב מספר 2, ואני מתחילה שוב את הדוגמה לסיבוב מספר 1. אז זה ככה רק כדי לחדד. ודבר נוסף, אני הבנתי מכן שאתן אוהבות את הדוגמאות המורכבות יותר, ואין לכן בעיה עם זה שאנחנו מחלקים את השיעורים לשני מפגשים, לשלושה מפגשים, גם מבחינתי אין לי בעיה עם זה. אז אני רוצה מאוד להיות איתכם בחוטים ובפרויקטים שקשורים לעונה שאנחנו נמצאים בה. אז הרבה דוגמאות ממה שאני מלמדת, אמנם הם לפרטי לבוש, אבל אפשר ליישם אותם גם לקריות ולסמיכות ולדברים אחרים, לחוטלות, לכפפות. אני רואה את השינויים שאתם עושות, ובעצם יש לכם איך לעבוד עם הדוגמה, אפילו שזה לא כובע. מה שאני רוצה להגיד זה שהשיעור הבא, וכנראה שגם השיעור שאחריו, אנחנו נעבוד על פרויקט שהוא פריט לבוש. זה יהיה או עפודה, או קפוצ'ון עפודה. ובשביל זה בחרתי, הלכתי היום להביא שני סוגים של חוטים שהצבעים שאני אראה לכן עכשיו כבר נמצאים באתר לרכישה, ומעבר לזה שאר הצבעים של אותם הדגמים, ואני אסביר מה ההבדל ביניהם. שאר הצבעים יעלו במהלך הערב, בזמן השידור שאנחנו פה ביחד, מי שעובד על האתר ומעלה את הצבעים. ואני מאמינה שעד מחר, שעת בוקר מאוחרת, יהיה לכם את כל הצבעים. אז עם מה בעצם אנחנו הולכים לעבוד?
אז אני רוצה לתת לכם דוגמה שאתן תוכלו לסרוג בכמה שיותר מידות. זאת אומרת, אני לא רוצה להגביל אתכם למידה אחת או שתיים. אני מדברת עכשיו על השיעור הבא, לא על השיעור הזה. אני מדברת על איך להתכונן לשיעור הבא, לפרויקט הבא, מי שרוצה. אני אשתדל שזה יהיה כמובן פרויקט שמתמקד בגודל בסנטימטרים, ולא עם כמה עיניים להתחיל למידה מסוימת. ובשביל זה יש כאן שני חוטים. יש כאן חוטים שמחליפים צבעים, אז אנחנו למעשה לא נצטרך להתמודד עם רכישה של כמה צבעים יחד ולהתאים את הצבעוניות שלהם. והחוטים כאן הם באובעים שונים, אז גם כאן זה ניתן לבחירה. אז יש לנו את האליזה בורג'ום, שהצבעים שלו הם צבעים מעט יותר בוגרים, יותר מתאים לסריגה לנשים, גברים ומעלה, זאת אומרת יותר אנחנו מאשר ילדים. אז הסכמות של הצבעים הם יותר קהים, יותר בוגרים אפשר להגיד, עמוקים אולי. ויש את הסקרים של אליזה, שהצבעים שלו הם יותר בסגנון בייבי, וזה למסרגה 4. אז אני אכתוב לכם איזושהי דוגמה, שהדוגמה עצמה לא תהיה מורכבת, מאחר והצבעים נותנים, רגע שלא יחפל לי המחשב, הצבעים נותנים את האפקט של הדוגמה, אז אנחנו בעצם משוחררות מאיזושהי דוגמה מורכבת, ואנחנו נוכל להתמקד באיך לבנות את המידות. תוכלו להיעזר אפילו בחולצה קיימת או בסוודר קיים. אני אחשוב על איזשהו טריק או איזושהי שיטה, כמו שאני תמיד אוהבת לעשות, כדי להקל עליכן, כי חלקכן תאהבו את הדוגמה ותגידו, רגע, אני רוצה ללבוש את זה למידה שלי, וחלקכן תגידו, וואו, לנכדים שלי זה פשוט, או הנינים או הילדים, זה פשוט מושלם. אז עוד מעט אני אראה את שני החוטים האלה מקרוב. אני מודה שהצבעים שלהם לא נראים בול כמו שאני מראה אותם בצילום, במציאות זה פשוט הרבה יותר יפה. יש כאן מעברי גוונים יפים. אז זה לשיעור, לפרויקט הבא, שכנראה יהיה מספר שיעורים. ואני מזכירה לכם שעד סוף השנה יש לכם קופונים, קופון הנחה בחנות צמר שאתן יכולות לנצל, בסריגי שופ, וגם עובר הליקופטר, שנייה. שאני לא אצטרך להרים את הכל. זה אגב הצבע הנוסף שלקחתי, רק כי ממש התלהבתי, אני מקווה שאתם רואות את הצבעים טוב. שכחתי מה רציתי להגיד בגלל ההליקופטר. אז המבצעים, לשים לב שיש לי, נתתי לכם 50% הנחה על כל הקורסים בחנות, מבצעי סוף שנה. צריך להקליד רק את הקופון, שמת 50 ברצף, רשמתי לכם את זה איפשהו במלל של השידור. אז מי שרצה לקנות קורסים ביחד, זאת אומרת שני קורסים או שלושה קורסים ביחד ולחסוך, זה הזמן, חגיגת סוף שנה. ואנחנו מתחילות, אתן מוכנות, אני רואה שאתן מנופפות לי לשלום. יופי, נהדר, אוקיי. אז בואו נעבור לשיעור שלנו, ואני גם כן אצטרף אליכן לשידור. אני רק אעדכן את זה אצלי, ואני רוצה להראות לכם את החוטים הנפלאים האלה, שאגב, מי שתרצה לשלב בפרויקט שלה בין החוטים שאנחנו עובדים עכשיו, שזה החוטים אליט בייבי, לבין החוטים של הסקרים, עכשיו אתם לא רואות את זה בהיפוך, מי שתרצה לעבוד איתם, לא תהיה שום בעיה לשלב ביניהם. רגע, אני מחפשת את השידור שלנו. אני לא מוצאת את עצמי. הנה אני, יופי. אוקיי, אז אנחנו ממשיכות. אז ככה, מה שרציתי להגיד, מי שתרצה לשלב בין האליט בייבי לבין הסקרים, אפשר יהיה לעשות את זה בחלק מהמקומות של הדוגמה. אני אסרוג את הדוגמה החדשה בהקדם. אלה הצבעים של הסקרים שמתאים למסרגה מספר 4. במציאות הצבעים יותר פסטלים, אתן רואות אותם אולי קצת יותר בוהקים, הם קצת יותר פסטלים, אין מה לעשות, בצילום זה לא תמיד עובר אותו הצבע. וזה הבורג'ום שזה למסרגה 5. גם כאן הצבעים יותר חיים, לא לגמרי עובר הצבע. מעברי הצבעים
הם מאוד בהדרגה, מאוד נעימים, זה לא שמתחיל צבע הצהוב ופתאום נהיה צבע שחור, אלא ממש יש מעברים מאוד נעימים, מה שאומר שתוכלו לבחור חוט בסוג אחר, לא חייב להיות אליט בייבי, יכול להיות קלאסיק, קלאסיק מבחינת המרקם יותר מתאים, ואתם תוכלו לשלב אולי באזור הפטנט, אולי באזור הכיסים, אולי באזור הקפוצ'ון, אם נסרוק קפוצ'ון. אז ברגע שאני אדע איך הדוגמה כתובה, אני גם ידע להמליץ לכם לפני השיעור את כמות החבילות שצריך, לפחות למידה הקטנה שאני הולכת לסרוג איתכם בשיעור. זה יכול להיות שאנחנו נסרוג לאורך שני שיעורים, יכול להיות שלאורך שלושה שיעורים. אני כמובן אבדוק את רמת המורכבות של הדוגמה ומה אני יכולה ללמד אתכן כמובן, שיהיה מעניין, שתוכלו ליישם את זה על דברים אחרים. אז אני רוצה להתחיל, ואתן רק תיתנו לי את האישור שאנחנו יכולים להתחיל. אני רוצה להסביר, לפני שאני מתחילה, להסביר לאן מועדות פנינו, מה הולך להיות בסיבוב הצמצום הראשון, והשני והשלישי, ואתם תראו גם איך העבודה בהדרגה הולכת ומצטמצמת עד הסגירה. אז אני רואה שיש כבר כמה לייקים ולבבות, היי מתוקות, זה יופי. הנה אני רואה יעל כתבה שהיא תשמח ללמוד עליונית, סוודר לתינוק, כן. יעל את כותבת כל מה שאני עושה אחרי שרכש צמר חדש, אין בעיה, זו הסיבה שדיברתי על זה שאני נותנת לכם דוגמאות, אני מבינה שאתן רוכשות צמרים לפי הפרויקטים, זה בסדר גמור, אבל אני מביאה לכם דוגמאות שלא מחייבות אתכן לסוג מסוים של חוט או לאובי מסוים של מסרגה. אני מנסה לתת לכם כמה שיותר חופש ומרחב תמרון, כדי שתוכלו לנצל את החוטים שיש לכם בבית בהנאה, בלי להרגיש שפספסתן משהו. אני פשוט רוצה לתת לכם להכיר, שפשוט תכירו את סוגי החוטים שקיימים, מה הפלוסים שלהם, מה המינוסים שלהם, ותודו אחר כך בעצמכן להתאים את החוטים לפרויקט. אז למשל, סריגה של פריט לבוש, אם אנחנו הולכים להתמודד עם לימוד של מידות או חישובי מידות או התאמת מידות, אני לא רוצה שתתמודדו גם עם מידות וגם עם דוגמה. אז אם אני מבטרת על איזושהי דוגמה מורכבת, אני רוצה במקום זה שיהיה לי מעברי צבעים. אז אותה דוגמה תראה מושלם גם עם צבע אחד, ותוכלי לסרוג גם עם האליט בייבי או עם הבונג'ור, אין עם זה שום בעיה. יופי, אפשר להתחיל, מתוקות שאתן. אז אני רק צריכה למצוא את המסרגה שלי. זה 4.5, 5, 4, הנה. יותר מדי מסרגות, לא מוצאים את הידיים. אוקיי. אז אני מזכירה, אני סיימתי את הסריגה סיימתי את סיבוב מספר 2, ואנחנו מתחילות את סיבוב הצמצומים, ובעצם בסיבוב הצמצום הראשון קצת קשה לראות את זה כאן, כי הכובע כבר סרוג, אבל מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם כל נצמצם בהדרגה. זה אומר, יש לנו כאן שני מוטיבים בדוגמה. יש לנו מוטיב של צמא, ויש לנו מוטיב של פטנט. אז בסיבוב אחד אנחנו נתמקד בלצמצם את העמודים של הפטנט. אתן יכולות לראות שיש כאן שני טורים שהופכים להיות בעצם טור אחד. אז אנחנו נתחיל בצמצום, בסיבוב שאנחנו מצמצמות את הפטנט. בסיבוב שאחרי אנחנו נעבוד על צמצום של חלקי הצמה ולא ניגע בפטנט. בסיבוב שאחרי שוב נמשיך לצמצם, אבל פעם זה יהיה צמצום שהוא קצת יותר בדילוגים, וגם נצמצם את אזור הפטנט וכך הלאה. אז בעצם אנחנו לא מצמצמות את כל המוטיבים בבת אחת, זה נקרא צמצום בהדרגה, כל פעם מקטע אחר, וזה מה שמאפשר לכובע להיסגר בצורה מאוד מעודנת וחלקה, ולתת את העיצוב הזה של הצורה של הראש. אז אני רואה שאתן מוכנות. אורנה, את שואלת מה הפירמה של המסרגה שאני סורגת איתה? יכול להיות שקצת יותר ארוכה מהרגיל, אני לא בדקתי בסנטימטרים, אני יכולה לבדוק, אבל הדגם הזה נקרא זינג, עם ג' בסוף, זין, יוד, נון, ג' זינג. מה שאני אוהבת במסרגות האלה שהן מאוד לימודיות,
גם בשתי מסרגות וגם במסרגה אחת, יש כאן מעבר מאוד ברור בעין, בלחלק הרחב ביותר של המסרגה, לחלק שהוא מעוצב, שהוא נהיה צר יותר, מעבר לזה שהצבא רחב, שיש כאן קצה מסרגה שהוא חד, מי שסורגת צפוף, יהיה לה מאוד קל להכניס את המסרגה, כי קצה המסרגה הוא שפיצי, וגם לא יצאו לה תחים צפופים מדי, כי הצבא רחב, המסרגה טובה פשוט למתחילים מכל הבחינות. אז זו מסרגת זינק. אז אני מתחילה את סיבוב צמצום ראשון. יש לנו כמה סיבובי צמצום. בסיבוב צמצום ראשון אנחנו מצמצמות את אזור הפטנט. אז אני כבר עליתי עין שרשרת אחת וסימנתי את העין שעליתי איתה. ועכשיו אני הולכת לצמצם את שני העמודים הקדמיים האלה יחד. אז איך אני סורגת צמצום? מלפפת חוט על המסרגה. נכנסת כרגיל מאחורי העמוד הבא. ומושכת לולאה, יש לי שלוש לולאות, אני מלפפת וסוגרת רק שתיים מהלולאות האלה, ומשאירה שתי לולאות על המסרגה. אני מתחילה סריגה, זה בעצם להתחיל סריגה של עמוד ולא לסיים. אני מתחילה את הסריגה של העמוד הבא, מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת מסביב, חובקת מאחור כדי לדחוף קדימה את העמוד הבא, ומושכת חוט, יש לי עכשיו ארבע לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת רק שתיים. נשארתי עם שלוש לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את כל השלוש. ולמעשה התחלתי את הסריגה בעמוד הראשון, המשכתי סריגה בעמוד השני. משני עמודים יצרתי איזשהו ראש משותף, כמו תח משותף, וצמצמתי את שני העמודים האלה, ושאר הדוגמה ממשיכה כרגיל. אני מלפפת חוט, סורגת עמוד מקוצר חובק אחורי, שזה בעצם חלק מהדוגמה. אני ממשיכה את הדוגמה כרגיל. ועכשיו, בדוגמה של הצמה, אני בעצם סורגת שני עמודים חובקים קדמיים ומצליבה את ארבעת העמודים הבאים. אז, ממשיכה את הצמה בתוך הרצף של הדוגמה. שני עמודים חובקים קדמיים מסביב לשני העמודים הבאים. ומי שסיימה את הסיבוב בשורת דוגמה מספר אחת, פשוט סורגת את הצמה עכשיו לפי הסדר של העבודה שלה. ואני מלפפת פעמיים חוט על המסרגה לעמוד משולש חובק קדמי, מדלגת מעל שני עמודים כאן מאחור, נכנסת מאחורי העמוד השלישי בספירה, וסורגת עמוד משולש חובק קדמי ראשון, ממשיכה לעמוד משולש חובק קדמי שני, ועכשיו אני סורגת עוד שני עמודים משולשים חובקים קדמיים, אבל מקדימה. אז אני מאתרת את שני אלה שלמעשה דילגתי מעליהם, והם היו קצת בפנים, חובקת את הפנימי הראשון מבין השניים שדילגתי עליהם, אז זה עמוד משולש חובק ראשון מבין השניים המדולגים, ועמוד משולש חובק שני מבין השניים המדולגים. אז סיימתי את השלב של הצמה, כאן עדיין אין שום שינוי, אנחנו עדיין לא עשינו פה צמצומים, מצמצמים רק באזור הפטנט. אני ממשיכה לסרוג את כל תחי העמוד וחצי האחוריים כרגיל. מלפפת חוט, נכנסת עם המסרגה מאחורי העמוד וחצי, ומחזירה את המסרגה שוב אחורה כדי לדחוף אותו אחורה, מושכת חוט ומסיימת עמוד וחצי מקוצר, עמוד מקוצר חובק אחורי, ושוב הגעתי לאזור של צמצום. אני הולכת לסרוג את שני העמודים הקדמיים האלה יחד. נכנסת מאחורי הראשון, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת רק שתיים. ממשיכה לעמוד הבא, מלפפת, נכנסת מאחורי העמוד הבא ומושכת חוט, מלפפת וסוגרת רק שתיים. ועכשיו נשארו לי שלוש לולאות, אני מלפפת וסוגרת את כל שלוש הלולאות. אני לא שוכחת שיש לי פה תח אחורי של עמוד מקוצר, אני סורגת אותו כרגיל, אין בו שום שינוי.
ושוב, אני עדיין נמצאת באזור פטנט, אני מצמצמת את זוג התחים הבאים בצמצום עמוד למעשה, קדמי, וסוגרת את כל השלוש, וכמובן לא שוכחת את התח האחורי שנמצא כאן ממש אחרי סיום הדוגמה של הפטנט. אז תכתבו לי או תסמנו לי בלייק או בלב אם ההסבר על הצמצום היה ברור. אתן אמורות לראות בעצם את שני הפסים האלה של הפטנט מצטמצמים לאחד, מייצרים מן צורת משולש. אז אני אמשיך לסרוג בעצם איתכן את הצמה ואת הצמצום ושוב צמה וצמצום עד שאני אגיע לסוף הסיבוב. אם יש משהו שאתן רוצות שאני אחזור עליו מבחינת ההסבר שוב בצורה איטית יותר, אז כמובן אתן מוזמנות לכתוב לי. אני רואה שמישהי ביקשה את הלינק לחלק הראשון. אין לי אפשרות כרגע בזמן השיעור לשלוח. את מוזמנת להיכנס לאזור נושאים פופולריים ושיעורי סריגה ולמצוא את השיעור האחרון. אחרי השיעור הזה אני אוכל לשים לינק גם לשיעור הראשון, ואז עם השיעור הזה יהיה גם את השיעור הקודם. זה רעיון לא רע בכלל. אז אני ממשיכה את הסריגה של עצמה, דילגתי 2, סרקתי 2 קדמיים, ועכשיו אני סורגת מסביב לשניים המדולגים, אבל מקדימה, תופסת. תמיד הפנימיים הם יותר מאתגרים, גם בסיבוב מספר 2 של הדוגמה, בגלל שאנחנו צריכים לדוג את התחים, איפפתי פעם אחת, בגלל שאנחנו צריכים לדוג את התחים מאחור, אז זה קצת יותר מאתגר על הידיים, אבל זה כמובן לא בלתי אפשרי. שירה, את כותבת שאת מקשיבה עד שיהיה לחוטים. בסדר גמור, גם להקשיב זה מרגיע. אני גם כן צופה בסרטונים ולא סורגת כי זה מרגיע אותי. אני יכולה להבין אתכן. אוקיי, אז שוב הגעתי לאזור של צמצום הפטנט. אני סורגת עמודים. צמצום של עמודים, סליחה, עמודים חובקים קדמיים. התחלתי עמוד ולא סיימתי. עוברת לעמוד הבא ולא מסיימת אותו. וסוגרת את כל השלוש. ועוברת לתח אחורי. ושוב צמצום של שני עמודים אל ראש אחד או עמוד אחד. שושנה, את שואלת אם יש אפשרות לקבל הוראות כתובות? בוודאי, אני מעלה את ההוראות הכתובות לסריגי. אז יש לכן את ההוראות הכתובות בסריגי. אני רואה שעשיתי פה איזושהי טעות, שסרגתי את הסיבוב הקודם. בואו נראה. 1, 2, 3, 4. לא נורא, אני אסלח לעצמי. אנחנו לא נפרום עכשיו כמה סיבובים. אז סרגתי את העמוד האחורי, שני עמודים קדמיים, כי זה, אני נמצאת בסיבוב מספר ראשון של הדוגמה, סיבוב מספר 1 של הדוגמה. אני בטוחה שאם טעיתן כמה פעמים גיליתן שאם יש טעות כבר בסיבוב שאחרי אתן עולות על זה כי משהו לא מסתדר. אז אצלי סרגתי משהו כנראה בלי לשים לב, וכמובן שאני סולחת לעצמי על זה ואני ממשיכה כדי שלא נתעכב ונגיע לחלקים החשובים של הצמצומים. למעשה לא משנה באיזה גודל, באיזה מידה אני סורגת את הדוגמה הזאת, בכל המידות תהליך הצמצום מתבצע בדיוק אותו הדבר. יש לי כאן זבוב אורח, אני מקווה שהוא לא יישאר הרבה זמן. עמוד וחצי חובק אחורי, שוב יש לי צמצום של שני עמודים יחד ועמוד חובק אחורי, שוב צמצום של שני עמודים קדמיים יחד
עמוד מקוצר חובק אחורי. מי שהיא סיימה כמובן יכולה לכתוב שהיא סיימה. אני משערת שאתן סורגות מידות יותר גדולות משלי, כי אני סורגת דוגמית. אז מן הסתם יש לי פחות חזרות, אלא אם כן אתן עובדות עם חוט עווה, ואז יש לכן מספר חזרות כמו שלי. אתן צופות. אוקיי, יופי, נהדר. נהדר, אז הנה אני ממשיכה לעצמה הבאה. שני עמודים משולשים חובקים קדמיים, דילגתי על שתיים במרכז. ועכשיו אני חוזרת לסרוג מקדימה שני עמודים חובקים קדמיים, מסביב למדולגים. אז זה. אחת. ו... עוד אחד מסביב למדולג הבא. ולא שוכחת את התח האחורי. ומצמצמת כאן את שני העמודים החובקים הקדמיים בסוף הסיבוב. ומסיימת בסריגת עין שטוחה אל העין שרשרת שסימנתי לי מתחילת הסיבוב. כאן אין שום הבדל. אני עולה עין שרשרת נוספת, מעבירה את הסמן אל העין החדשה הזאת, ותכתבו לי, תאותתו לי, אם אתן מוכנות לעבור אל סיבוב הצמצום הבא. אילנה, כן, עוד מישהי שאלה על המסרגה, זאת מסרגה שנקראת מסרגת זינק, יש אותה באתר שלי, בסריגי שופ. בחלק העליון של השיעור שמתי קישורים, האמת ששמתי קישורים לחוטים, אבל אם תלחצי על קישור של אחד החוטים, את תגיעי בעצם לחנות, ושם תוכלי למצוא גם את המסרגות. אז, סיבוב הצמצום הבא, התמקד עכשיו בצמצומים באזור הצמה, בגלל שמדובר בסריגת צמה, יש כאן את המורכבות של הצמצום בשלב הזה של הצמה, אנחנו בעצם מתחילים את ההצלבה בין ארבעת התחים הראשונים, ואני מזכירה, צריך להיכנס מאחורה, אז זה שוב קצת מאתגר על הידיים, ואחר כך אנחנו מצמצמים את שני העמודים האחרונים, סורגים את החובק האחורי כרגיל, מסביב לכל צמצום של שני עמודים מסיבוב קודם, אנחנו סורגים עמוד חובק אחד. אז למעשה אנחנו בשלב הזה של הסיבוב הצמצום השני, אנחנו מתמקדים בצמצומים של הצמה, ואנחנו בעצם בפועל מתרחקים מהצמצום של הפטנט, נותנים איזושהי מנוחה בין צמצום לצמצום. אורנה, את שואלת אם סרקתי עין שטוחה רק אל קשת קדמית, זה לא קשת קדמית ולא כל הראש, אלא זה העין שרשרת שאיתה התחלתי את הסיבוב, אליה אנחנו סורגים את העין השטוחה. אז עכשיו אני מתחילה את הסיבוב צמצום הבא שלי, מלפפת חוט על המסרגה, וסורגת עמוד חובה קדמי מסביב לצמצום שסרגתי בסיבוב הקודם. אגב, תאותתו לי שאני יכולה להמשיך, שזה מבחינתכן בסדר. אני יודעת שרבות מכן מעדיפות לראות אחרי השיעור גם איך עושים את זה ככה, לראות בקצב שלכן, זה גם בסדר. אז תאותתו לי, אני רואה שאתן מנופפות לשלום, מתוקות. אוקיי, אז אני ממשיכה. אל סיבוב צמצום מספר 2, נכנסתי מאחורי הצמצום, ואני מושכת חוט, מלפפת, סוגרת 2, מלפפת, סוגרת 2. אז בעצם, בגלל שכבר יש לי כאן צמצום, נשאר לי לסרוג רק עמוד חובק קדמי 1. ושאר הדוגמה, בינתיים נסרגת כרגיל, אז יש לי עמוד מקוצר חובק אחורי, ועכשיו אני מגיעה אל האזור של הצמה. אני בסיבוב מספר 2 של הצמה, ואני סורגת עדיין בתוך הדוגמה, אבל
במקום לסרוג את הכפולות, שניים קדמיים, לדלג שניים וכך הלאה, אני סורגת צמצומים. אז אני ממליצה לראות איך אני סורגת את הצמצומים בצמה הראשונה, כמו שעשינו בשיעור הקודם, ואחר כך לסרוג יחד איתי שאני אגיע לצמה הבאה. אז בואו בראשונה רק תשאירו מבט למסך, ויהיה לכם יותר קל לעשות את זה אחר כך, בלי להתבלבל. אז בסיבוב מספר 2 של הדוגמה, אני צריכה להצליב את ארבעת התחים הראשונים, ואני צריכה לצמצם אותם תוך כדי תנועה. אז אני מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, אנחנו סורגים צמצום של עמוד משולש, חובה קדמי, אני נכנסת מסביב, דילגתי 2 כמובן, נכנסת מסביב לשלישי בספירה, מושכת חוט ומלפפת וסוגרת 2 רק פעמיים, לא 3. מלפפת, סוגרת 2, מלפפת, סוגרת 2, נשארתי עם 2 על המסרגה, שוב, מלפפת פעמיים, נכנסת לתפוס את העמוד הבא ברצף, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2 פעמיים, אז זה פעם ראשונה, פעם שנייה, כמו בכל צמצום, נשארתי עם 3 לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את כל 3 הלולאות יחד. אז למעשה יצרתי גם צמצום, כמו שיצרתי פה צמצום בעמודים, כאן יצרתי צמצום בעמודים משולשים. אז עכשיו שורת הדוגמה שלי מבקשת ממני לסרוג כאן עמוד משולש חובה קדמי, אבל מאחורה, כלומר מאחורי התחים שסרגתי כרגע, אז אני מודה שזה קצת יותר מאתגר, אבל אנחנו ממשיכים את הדוגמה, רק מצמצמים אותה. מלפפת פעמיים, נכנסת מאחורי התחים שהרגע סיימתי, תופסת את הראשון מבין שני המדולגים, ומושכת אותו למעלה מאחורי התחים שסיימתי, כדי שיהיה לי נוח לעבוד. מלפפת, מושכת לולאה, ועכשיו אני מלפפת וסוגרת 2 פעמיים. אז זה פעם אחת, וזה פעם שנייה, ונשאר לי 2 על המסרגה, ואני שוב עושה את אותו התהליך עם המדולג הבא בתור. מלפפת פעמיים, נכנסת מאחורי התחים הקדמיים, מרימה את התח הבא בתור מאחורה, שיהיה לי נוח לעבוד, תנסו, תשתדלו בלי לפצל את החוטים, ומושכת חוט, ותעבדו לאט כמובן, אף אחד לא רודף אחרינו, מלפפת סוגרת 2, מלפפת סוגרת 2, לא סוגרת עד הסוף, נשארתי עם 3 לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את כל 3 הלולאות יחד, אז גם כאן יצרתי צמצום, ויש לי כאן שני עמודים שאני סורגת אותם צמצום, ממש כמו שסרגנו את הצמצום של אזור הפטנט. אז אני נכנסת מתחת לעמוד הבא, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2, ממשיכה ברצף, לא מסיימת את העמוד, ממשיכה אל העמוד הבא, מלפפת וסוגרת 2, נשארו לי 3 לולאות, מלפפת, סוגרת את כל 3 הלולאות. אז מה שעשינו למעשה, מה שעשיתי, מה שהסברתי, זה בעצם שמרנו על המבנה של הצמה, אבל צמצמנו את מספר העמודים שמרכיבים את הצמה. ואני ממשיכה בשאר הדוגמה כרגיל. מסביב לעמוד וחצי האחורי, או העמוד המקוצר האחורי, אני סורגת רגיל אחורי. מסביב לעמוד הקדמי שנוצר מצמצום, אני סורגת עמוד קדמי. עמוד מקוצר אחורי ועמוד קדמי, עמוד מקוצר אחורי, ועכשיו אני ממליצה לכם לסרוג יחד איתי. אז תאותתו לי, אני כמובן זקוקה לאישור שלכם או לתגובתיות שלכם כדי שאני ידע שאני יכולה להמשיך, אז תאותתו לי שהשלב הזה היה ברור,
או אם יש משהו ספציפי שאתן רוצות שאני אסביר אותו שוב בזמן הסריגה. אוקיי, אז עכשיו שוב אני מייצרת צמצומים תוך כדי שאני שומרת על הדוגמה. יופי, אני רואה שאתן מוטטות לי בלייקים, מצוין. אז כאן שוב אני מתחילה בשורה הדוגמה הזאת את הבנייה של עצמה מארבעת התחים הראשונים. מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, מדלגת שני תחים, מרימה את התח הבא, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת שתיים רק פעמיים, משאירה שתי לולאות על המסרגה, שוב מלפפת פעמיים, תופסת את התח הבא ומתחילה סריגה של חובק קדמי, נשארתי עם שלוש לולאות, מלפפת, סוגרת את כל שלוש הלולאות יחד. אם אתן שמות לב, יש לי כאן כל מיני, זה המתח סריגה המשוחרר שלי, שמשאיר כאן לולאות יותר גדולות, אבל זה לא באמת מפריע לדוגמה, לכן אני לא מתעכבת על זה. אם זה קורה גם לכן, זה בסדר. אנחנו גם ככה לא סורגים אל הראשים, אלא סורגים מסביב לעמודים. וכל פעם אתם יכולות לראות גם בצמה שאתם לא רואות את הראשים, אתם רק רואות את החלקים הקדמיים. אז לא לדאוג אם זה קורה גם לכן, הכל בסדר. אז עכשיו אני סורגת את שני החובקים צמצום של שני הראשונים שדילגתי מעליהם, אבל מאחורי הצמצום שסיימתי לסרוג עכשיו. נכנסת מאחורי הצמצום שסיימתי לסרוג, תופסת את המדולג הראשון, מביאה אותו למעלה שיהיה לי נוח להמשיך עבודה. אז זה אחת ושתיים, שוב מלפפת פעמיים, מרימה את הבא בתור וסוגרת רק שתיים, שאני נשארת עם שלוש, אני מלפפת וסוגרת את כל השלוש יחד. את שני העמודים הבאים אני מצמצמת לאחד בסריגת עמוד. אז זה התחלה של עמוד ראשון, התחלה של עמוד שני, מסיימת צמצום וממשיכה עכשיו בדוגמה כרגיל. את החובק האחורי אני סורגת אחורי, ומסביב לקדמי המצומצם אני סורגת קדמי. מאחורי האחורי אני סורגת אחורי, ומאחורי הקדמי, מסביב לקדמי, סליחה, סורגת קדמי, עד שאני מגיעה אל הצמה הבאה שלי. יופי, אתן כותבות שברור, שהיה ברור שאפשר להמשיך, יופי, יופי, נהדר. אז אני ממשיכה בצמצום לאורך הסיבוב, ואני שומרת על המבנה של הדוגמה. אז חובקים קדמיים מצומצמים, עוד חובקים קדמיים מצומצמים אבל מאחורה, אז זה אחד והשני, אחת ושתיים, ואת העמודים אני מצמצמת כעמודים, כמו שעשינו בפטנט בסיבוב הקודם. ממשיכה לעמוד מקוצר ועמוד חובה קדמי. עמוד מקוצר אחורי ועמוד חובק קדמי ועמוד מקוצר אחורי. והגעתי אל הצמה האחרונה שלי, ואני מצמצמת גם אותה. אז זה אחד ושתיים, אז זה צמצום ראשון. אני ממשיכה לצמצום הבא. אחד וצמצום שני,
והעמודים מצטמצמים כעמודים, ויש לי כאן עמוד חובק אחורי, עמוד מקוצר חובק אחורי, אני לא מזניחה אותו, אני סורגת אליו, עמוד חובק קדמי מסביב לצמצום שעשיתי בשיעור הקודם, בסיבוב הקודם, סליחה. ואורנה, לשאלתך, שוב, יש כאן עין שרשרת שאני מסמנת אותה. אני מכניסה את המסרגה אל העין שרשרת. זאת עין שרשרת, זה לא ראש של עמוד או משהו, אל העין שרשרת, סורגת עין שטוחה, עין שרשרת חדשה, ואליה אני מעבירה את הסמן שלי. אז אולי במצלמה מהצד זה אכן נראה כמו חלק קדמי, אבל זה רק עין שרשרת. שירל, אני רואה שאת כותבת שחשבת שהשיעור מחר. כן, אני חושבת שהסגר הזה גרם להרבה אנשים להתבלבל לגבי ימות השבוע. אז זה נותן מין תחושה שכל הימים הופכים להיות יום שבת וקצת מאבדים כיוון. אז כן, היום יום שלישי, השיעור היום. אז סיימתי את הסיבוב צמצום השני, שבו צמצמנו את האזור של הכבל. עכשיו אנחנו הולכים לצמצם שוב את האזור של הפטנט, ואנחנו הולכים למעשה לדלג מעל העמודים החובקים האחוריים. אני רגע מסתכלת פה על הדוגמה. כן. אוקיי. אז אני סורגת עמוד חובק קדמי מסביב לעמוד החובק הקדמי. אני מדלגת כאן מאחורי העמוד החובק האחורי. אנחנו עכשיו מצמצמים בדילוגים. ואני ממשיכה את הדוגמה של העצמה, בלי צמצומים כרגיל, אבל עדיין באותו הרצף. אז קודם, בסיבוב הקודם יצרנו הצלבה בשניים הראשונים, עכשיו אני צריכה לחזור לדוגמה ולהצליב בשניים האחרונים. אז מסביב לצמצום של החובקים הקדמיים הראשונים, יש כאן למעשה כמו שלושה ראשים ברצף, שמאחדים כאן את הצמצומים. אז הראש עוזר לי לזהות שהתח נמצא קצת משמאלו. אני נכנסת מאחורי כל הצמצום וסורגת עמוד. עכשיו אני מדלגת מעל הזוג המצומצם במרכז. אני עוברת לסריגה של, בוא נראה, עמודים. כן, אני עכשיו בסריגה של עמודים ולא עמודים משולשים. אנחנו ירדנו בגובה, בואו נראה שאני לא טועה, עמוד קדמי, עמוד קדמי, לדלג, כן, עמודים. עד עכשיו שיצרנו את הסריגה של עצמה, סרגנו עמוד משולש, כלומר הוא גבוה יותר כי יש לו יותר ליפופים. עכשיו אנחנו יורדים לתח של עמוד, שזה גם כן עוזר בסגירה המהירה יותר של הפתח של הכובע, וגם עוזר לנו, אפשר להגיד, טשטוש האזור של הקפיצות, של הדילוגים מעל העמוד החובק האחורי. אני פשוט רוצה שתבינו את הרעיון שעומד מאחורי דווקא בחירת הגובה הזה של התח, ועדיין לשמור על הדוגמה. אז אם הייתי סורגת כאן, בדוגמה עצמה, למשל, באזור הזה של ההצלבה, עמוד משולש, והוא היה גבוה, הייתי מרגישה יותר בבירור את הקפיצה, את הדילוג מעל האחוריים. אז סרגתי עמוד חובק קדמי, מדלגת מעל הזוג הבא, מלפפת חוט, סורגת עמוד חובק קדמי מסביב למצומצמים הבאים, וחוזרת לסרוג עמוד חובק קדמי מסביב לזוג שדילגתי מעליהם עכשיו. זה אחד ושתיים. וכאן אני מדלגת מעל, מפסיקה לסרוג אל החובק האחורי, סורגת אל העמוד החובק הקדמי הבא, ברצף אל העמוד החובק הקדמי הבא. אוקיי, עכשיו, מי שמפריע לה שהתחים האלה,
מייצרים כאן איזשהו מרווח, לי זה לא הפריע, זה היה כמעט בלתי מורגש בסריגה הרגילה שלי, עכשיו אני סורגת יותר משוחרר. מי שזה מפריע לה, יכולה בשלב, אני אדגים כדי שלא תצטרכו לנחש, מי שמפריע לה, יכולה בשלב הזה של הדילוגים באזור הפטנט, לסרוג תח עמוד מקוצר. אני מלפפת, נכנסת מאחור, מושכת חוט, וסוגרת את כל הלולאות יחד, ושוב מדלגת, נכנסת אל הבא בתור, מושכת, סוגרת את כולם יחד, וזה יכול לטשטש עוד יותר את המעבר כאן מאחור. בואו נעשה את זה ביחד. אני אשאר עם המקוצר, אפשר עמוד רגיל, אפשר מקוצר. אין באמת הבדל מהותי, חוץ מזה שהמקוצר, כמו שאתן יודעות, כמה שהתח יותר קצר, ככה הוא יותר מקווץ, והוא יעזור לטשטש. אז מסביב לזוג המצומצם הבא בצמה, אני פשוט נמצאת עדיין בתוך השורת דוגמה, אני סורגת עמוד, אני בשורה הראשונה של הדוגמה, מדלגת מעל המרכז, סורגת מסביב למצומצמים הבאים עמוד חובק קדמי, וחוזרת לסרוג עמוד חובק קדמי מסביב למדולגים, למצומצמים במרכז. מדלגת מעל חובק אחורי, ורק לצורך ההדגמה שבאמת זה לא משפיע, סורגת עמוד מקוצר מסביב לעמוד הבא. מדלגת על האחורי, סורגת עמוד מקוצר מסביב לעמוד הקדמי הבא, מדלגת על האחורי ושוב ממשיכה את הרצף של סריגת הצמה. אני שומרת למעשה על המבנה כמה שאני מצליחה לאורך סריגת הסיבובים. על המבנה של הדוגמה, יש מישהי ששאלה בשיעור הקודם אם הסוף של הכובע נראה טוב או שצריכים פונפון כדי לחסות. אז אני מבטיחה, הסוף של הכובע נראה נהדר, רק בזכות זה שאנחנו ממשיכים, לוקחים איתנו את הדוגמה עד שאנחנו מצמצמים אותה לחלוטין. אז סרגתי עכשיו, אוקיי, עכשיו אני מדלגת על חובק אחורי, סורגת עמוד מקוצר מסביב לעמוד הקדמי הבא, מדלגת אחורי, עוד עמוד מקוצר או עמוד וחצי, כמו שאני כותבת לכם בהנחיות הכתובות, מדלגת על האחורי, ואני בשורה מספר אחת של הדוגמה, אז אני מתחילה עם עמוד רגיל, במקום שני עמודים, כי צמצמנו, מדלגת על המרכזי, עמוד קדמי מסביב לשני המצומצמים הבאים, ועמוד קדמי מקדימה מסביב לשני המצומצמים המדולגים, מדלגת מעל המקוצר האחורי וסורגת עמוד מקוצר או עמוד וחצי חובק קדמי ומסיימת את הסיבוב בסריגת עין שטוחה אל העין שרשרת ועולה עין שרשרת אל הסיבוב הבא. אז תאותתו לי מה מצבכן, אני רואה שמתחילת השיעור יש לנו פרישה לא קטנה מהשיעור, אני לא יודעת אם זה בגלל מורכבות הדוגמה, או כאלה שנכנסו לשיעור ולא ידעו שבעצם זה חלק מספר 2 של הכובע המהמם שלנו, אז אני מקווה שאתן איתי, רק תאותתו לי, או תכתבו לי, שאני אוכל לקרוא את התגובות שלכן, אם אתן בעצם מבינות את התהליך, או שאתן סורגות איתי ביחד את התהליך, והולך לכן או לא הולך לכן, איפה אתן מתקשות, אני אשמח לדעת. אז יופי. אז אני רואה לייקים ולבבות, נהדר. אני רק רוצה לדעת שאתן איתי. אז אם יש איזושהי בעיה או משהו לא ברור, תאותתי לי. תאותתו לי כולכן. יופי, מתוקות. תודה. עכשיו, אז למעשה אני מבינה שאני יכולה לעבור לסיבוב הצמצום הבא. וסיבוב הצמצום הבא זה בעצם סיבוב צמצום 4. שאנחנו מצמצמים רק פעם אחת בתחילת הסיבוב, סורגים יחד את התח הראשון והאחרון. בוא נראה שאני לא טועה, תח ראשון ואחרון. כאן שתיים, לא.
יש לנו סיבוב של צמצום הפטנט, סליחה, סליחה מתוקות שלי, סיבוב צמצום הפטנט. קודם היה לנו כאן, עכשיו היה לנו פטנט בעצם בקפיצה, ועכשיו יש לנו זוג של פטנטים, יש לנו התחלה של פטנט וסוף של פטנט, בהתחלה וסוף של הסיבוב. עכשיו אנחנו ממשיכות בסריגה של הדוגמה עם עצמה, ומצמצמות פה את הפטנט. אז בואו נראה איך זה נראה, יותר קל לראות. צופה ונהנית, יופי, נהדר. שירת אומרת, כן, נכון, השידור לפעמים קופץ וזה יכול להפריע בהבנה, כן, בגלל זה הרבה, הרבה כותבות לי אחרי השיעור ויום למחרת שהן צופות עוד פעם אחרי, או שהן נכנסות אחרי ההקלטה, ואז יותר קל להן, זה בסדר. אז תראו מה אנחנו עושות עכשיו. עכשיו אנחנו עושות משהו שהוא טיפונת טיפונת שונה. יש לנו כאן חלק של פטנט בסוף הסיבוב, כן, זה בהחלט, רחל, זה בהחלט מאתגר, אבל מענה. כל היופי בללמוד משהו חדש, זה שזה מנתק אותנו ממחשבות לא רלוונטיות על, על דאגה ודברים שצריך לסדר ולפתור. עם המיינד שלנו, החשיבה שלנו מרוכזת ביצירה, זה פשוט מרגיע את הגוף, מנקה את הגוף. ובגלל זה המאתגר הופך להיות כיף. מה שאנחנו נעשה בתחילת הסיבוב, אנחנו נצמצם את התח מסוף הסיבוב הקודם, ואת התח מתחילת הסיבוב הקודם, כבר עכשיו בתחילת הסיבוב הבא. אז עליתי עין שרשרת, אני לא מסמנת עם הסמן, מלפפת חוט, נכנסת קצת אחורה מסביב, אני רוצה לחבוק את העמוד המקוצר האחורי, מסוף הסיבוב, בעצם הלכתי קצת אחורה, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת שתיים, ועכשיו אני מתחילה את הצמצום של העמוד החובק הראשון מתחילת הסיבוב, ומושכת חוט, מלפפת, סוגרת שתיים, יש לי שלוש, מלפפת, סוגרת את כל השלוש יחד, ולצורך המעקב אנחנו כבר יכולות להכניס את הסמן אל הראש של החובק של הצמצום שיצרנו עכשיו, רק כדי שנדע שזה סוף הסיבוב. אז למעשה, העמוד האחרון, אתם ממש יכולות לראות איך שניים הפכו לאחד, בעצם איך ארבע הפכו כל אחד מהם לשניים, ובסוף הם יהפכו לאחד, ממש בהדרגה וביופי. אז עכשיו אין לי יותר אחוריים, יש לי רק קדמיים. בשלב הזה אני חושבת להמשיך להצליב לא כל כך משנה, אבל בוא ננסה המשך של הצלבות. אז אני מלפפת חוט על המסרגה, עכשיו ההצלבה היא בהתחלה, בוא נראה אם אני אעשה לכם הצלבה, אחד, אחד ואחד, לא נקשה, זה קטן מדי. עכשיו אנחנו סורגים עמודים חובקים קדמיים וצמצומים של פטנט. אז באזור של עצמה, מסביב לכל מצומצם, מסביב לכל חובק מצומצם, זה כבר עמוד אחד, עמוד אחד, עמוד אחד, אני ממשיכה לסרוג עמודים לפי הסדר. אז עמוד חובק קדמי, אני מאתרת בצמה במרכז את העמוד המרכזי, אני לא מדלגת מעליו, אני מפסיקה לסרוג את הצמה, אני ממש מכניסה את המסרגה כדי לתפוס אותו, זה, אני ממליצה לא להמשיך לצמה בשלב הזה, כי זה פשוט יקשה על העבודה בידיים, ככל שהאזור של הכובע הולך וקטן, ויש פחות אחים לעבוד איתם, זה יותר מורכב. אז שלפתי את המרכזי, ואני מסיימת סריגה של עמוד, ולפי הסדר, אני סורגת עמוד חובה קדמי, מסביב לאחרון בצמה. אז המשכתי כרגיל, זה ממש הסיום, בסיבוב הבא, אנחנו נצמצם את כולם יחד, ולמעשה הצמה תיגמר בצורה הזו. יש לי כאן שני עמודים חובקים קדמיים, אני סורגת אותם יחד, בצמצום רגיל. שני עמודים חובקים קדמיים, מצומצמים יחד. ועכשיו אני שומרת, וממש אפשר לראות שהארבע הפכו לשתיים, הפכו לאחד. דליה, את צופה בי דרך הטלוויזיה, אוקיי, זה שדרוג. אורית, את כותבת, כאן עמוד או עמוד מקוצר? עמוד.
אנחנו עברנו קודם לעמוד המקוצר, הסברתי שבגלל שיש לנו סיבוב שבו אנחנו מדלגים מעל המקוצרים האחוריים, אנחנו רוצים להוריד את הגובה של התח, וזה פשוט עוזר להסתיר את הדילוג. איפה הדילוגים שלי? אם קשה לי למצוא את הדילוגים, זה פה איפשהו. זה אומר שעמוד וחצי מקוצר, אני גם אשנה את זה בהוראות לפני שאני אעלה לכם לסריגי, עמוד וחצי מקוצר עושה את העבודה. אז שוב בצמה, אני מפסיקה לסרוג את הצמה, אבל אני דואגת לשמור על הסדר. יש לי כאן את הראשון, את השני במרכז שמתחבא, ואת השלישי. אז זה אחד, את השני במרכז שאני צריכה לדוג אותו קצת, זה שתיים, והשלישי. את שני העמודים של הפטנט אני מצמצמת, וממשיכה לסרוג עמודים מתוך העמודים של הצמה, ואני שומרת על הסדר. ואת הפטנט אני מצמצמת. אופה. וצמה פשוט ממשיכה את העמודים, אבל לפי הסדר. מושכת גם, אופה, מה עשיתי? לא סיימתי את העמוד הראשון. עמוד מרכזי, עמוד אחרון של הצמה. ומה יש לנו כאן? יש לנו כאן בעצם את העמוד ההתחלתי. כאן, ממש בהתחלה, שזה הצד אחד של הפטנט. והצד השני הימני של הפטנט, שאנחנו רוצים לסרוג אותם יחד. יש לי כאן סמן שמראה לי את ההתחלה, אני אוציא אותו. ואני ממשיכה לצמצם בעצם את ה... בואו נראה שאני לא טועה. לא, סליחה, צמצמנו את זה בהתחלה, בתחילת הסיבוב. אז אני מסיימת את הסריגה בעין שטוחה. יש כאן צמצום, ממש רואים המשך ששתיים הופכים לאחד. אל ראש העמוד שסימנתי, אני מסיימת בעין שטוחה ועולה עין שרשרת אחת. אנחנו ממש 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 לקראת סיום. עכשיו, הפתח כאן אמור להיות יחסית קטן לכולם. כמובן שזה משתנה במידות. אני יכולת לראות את המעבר המאוד מאוד עדין של הצמה. מי שיש לה פתח, בוא נראה כמה ראשים נשארו פה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, את ה-16 כבר אפשר לסגור יחד אם הולכים לחבר פונפון. זאת אומרת, זה רק טיפ, זה לא יהיה כתוב בהוראות. מי שמתכוונת לחבר פונפון, בשלב הזה כבר אפשר לתפור את הסגירה ולחבר את הפונפון, אפשר לקנות פונפון או להכין פונפון. מי שלא מתכוונת לשים פונפון, הסיבוב הבא הוא בעל ערך עבורה. אז הסיבוב צמצום האחרון הוא סופר סופר פשוט. אנחנו פשוט תופסים כל זוג של עמודים יחד וסורגים אותם יחד. אם לא יוצא לכם בול מספר זוגי בגלל איזושהי טעות או איזושהי סיבה, לא קרה כלום. זה עדיין המטרה של הסיבוב האחרון, היא להקטין כמה שיותר את הפתח לפני שתופרים את הסגירה, במקרה ולא משתמשים בפונפון. אז עכשיו זה פשוט צמצומים של עמודים. אז אני מלפפת חוט על המסרגה, חובקת את העמודים שצמצמתי בהתחלה, תופסת את שניהם יחד, ומלפפת סוגרת שתיים, ונכנסת מסביב לעמוד החובק הבא ברצף, מלפפת, סוגרת שתיים, וסוגרת את כל השלוש. סגרתי בעצם שתיים יחד, ואני הולכת לתפוס זוגות זוגות מה שיוצא לי על הדרך עד לסוף הסיבוב. אז אלה השניים הבאים, מתחילה עמוד ולא מסיימת, עוברת לאבא בתור מתחילה עמוד ולא מסיימת, ורק אז סוגרת את כל הלולאות, יצרתי עוד צמצום.
כאן יש לי שני מצומצמים, הם נחשבים לאחד. אני נכנסת מאחורי שניהם ותופסת, ומאחורי העמוד הבא. ובעצם לקחתי מצומצם אחד וקדמי אחד, והם כולם ביחד מצטמצמים. וזה בעצם מה שעושים עד לסוף הסיבוב, זה הסיבוב האחרון, ששוב אני מזכירה, אין חובה לסרוג אותו אם מחברים פונפון. עכשיו יש לי זוג של מצומצמים, ואחד בודד שמצטרף לצמצום. זה ממש סיבוב שנסרג סופר סופר מהר. במיוחד אחרי המורכבות של הדוגמה הזו, לסרוג עמודים זה ממש הקלה על הידיים, גם צמצומים. אז יש פה שניים יחד, אני חובקת את שניהם יחד, כי הם מייצרים פה ראש אחד. ואת הבא בתור. ונשארו לי פה עוד שניים, השניים האחרונים. אז זה אחד. שתיים. מסיימת, סורגת, ממש נהיה לי חור הרבה יותר קטן, סורגת עין שטוחה אל העין שרשרת איתה התחלתי, מרימה לולאה גבוה. עכשיו, מי שרוצה לחבר פונפון, או, לא יהיה לנו זמן, יש לי סרטון הדרכה שאני מלמדת איך לעשות פונפונים, אני לא זוכרת אם זה היה עם המכשיר או לא, אבל יש אפשרות כשמכינים את הפונפון לא לחתוך חוט אחד ממנו, לא לחתוך את החוט הארוך ובעזרת החוט הארוך שלו לקשור לכובע, ויש כאלה שמעדיפים להשאיר חוט ארוך לתפירה מתוך הכובע ואיתו לדקור את הפונפון במרכז כדי לתפור אותו. מהניסיון שלי, שזה בסך הכל הדרך שלי נוח לעבוד, זה אין כאן נכון או לא נכון, חד משמעית. כשאני יוצרת את הפונפון, אני לוקחת חוט אחר, חוט קוטנה, בדרך כלל 100% קוטנה, כדי לקשור את המרכז, כי אני מותחת מאוד מאוד חזק את כל החבילת חוטים, ואני מעדיפה באופן אישי להשאיר את החוט קוטנה הארוך הזה מתוך הפונפון, ואת זה לחבר לכובע בתפירה למרכז. אז בואו קודם כל נסגור. בגלל זה, לפני שאני חותכת, אם יש כאלה שאוהבות להשאיר חוט ארוך כדי לקשור את הפונפון מתוך הכובע, זה גם בסדר. אין כאן שוב נכון או לא נכון. אז הרמתי לולאה, אני קודם כל אשחרר פה את הסמן. הרמתי לולאה. כן, קרמלה, את כותבת שאם לא מחברים פונפון, מצמצמים בהדרגה, כן, בחמש שורות, כן, כדי שהחלק הסופי של הכובע ייסגר בצורה אסתטית ולא יהיה כאן איזה שהם מרווחים מוזרים. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו בעצם נעשה סגירה ברקמה, רקמת כוכב, כמו שאני מלמדת בקורס בובות איך לסגור את הסוף של הבובה. יפה, ואני מזכירה לכם שהקורס בובות נמצא ב-50% הנחה, מי שרוצה ללמוד את הקסם של איך לסרוג בובות בלי הוראות סריגה, רק מתמונות, מוזמנת לעשות את זה. אז אחרי שחתכתי את החוט, אני ממקמת את תשומת הלב שלי אל החור שנשאר לי. זה לא משנה, אפשר להישאר, כמו שאמרתי לכם קודם, עם פתח גדול יותר, בוא נגיד אם היה נשאר לי כאן 8, או נשארו לי כאן 10, זה גם בסדר. החוט יוצא לי מתוך התח האחרון שיצרתי, ועכשיו לאורך כל הראשים שנותרו פנויים, אני הולכת להעביר את החוט, להשחיל אותו רק דרך הקשת הקדמית. אז אני נכנסת מלמטה למעלה, כמו שהייתי מכניסה מסרגה, ותופסת רק את הקשת הקדמית, ושימו לב, כשאני מושכת, אני משאירה רק בהתחלה איזושהי לולאה גדולה כדי שיהיה לי קל לזהות ההתחלה, רק בהתחלה. אני לא מושכת באופן כללי, אבל בהתחלה אני משאירה אקסטרה. מסיטה את החוט הצידה כדי לראות את הראש הבא ולתפוס את הקשת הקדמית. כמובן שצריך לשים לב לא לפצל את החוט. אם יש לכם מחט שהיא חדה, שימו לב לא לפצל את החוט, כי זה פוגע בטריק הזה של הסגירה. וזה מה שאני עושה, אני עוברת עם כיוון הסריגה, מעבירה את המחט עם הקצה הכהה, לא חדה,
דרך קשתות קדמיות, ושימו לב, אני לא מותחת, אני לא מושכת, אני רק מעבירה את החוט כל פעם דרך קשת קדמית. יש לי כאן את הלולאה הראשונה שעוזרת לי לראות איפה ההתחלה, אז אני רואה שיש לי כאן עוד עין אחת פנויה ועוד עין אחת פנויה. ובואו נראה, יש כאן עוד עין אחת אחרונה שממנה החוט של הלולאה יוצא, וככה הוא עוזר לי לא לפספס. ורק עכשיו, אחרי שבעצם עברתי דרך כולם, אני מחזיקה עם האגודל או באיזושהי דרך את הקצה כאן, וחס וחלילה לא למשוך לגובה, אלא עם כיוון הסגירה, עם כיוון התפירה. אני סוגרת בהדרגה, קודם כל נסגרים לי התחים, ורק לבסוף הלולאה תימשך עד שהיא תיעלם לחלוטין. ובעצם יצרתי סגירה שנראית כמו הסיבוב הראשון שאנחנו סורגים אל תוך טבעת הקסם. אני מקווה שאתן רואות ברור. אבל יצרתי סגירה שהיא אסתטית יותר, ואת החוט אני ממשיכה להסתיר באותו הכיוון. עדיין באותו המקום, בתוך התחים המלופפים, הרקומים אפשר להגיד, או התפורים, ממשיכה באותו הכיוון כמה וכמה פעמים, כל הזמן באותו הכיוון. אז אני אראה לכם מה קורה בפנים בתוך הכובע, ומי שרוצה למעשה לחבר פונפון, גם כן לא תהיה שום בעיה עם המבנה של הכובע הזה, גם להסתיר את החוטים בפנים. אז המשכתי עוד פעמיים, בכובע שאני נותנת מתנה, המשכתי כאן איזה 3 או 4 פעמים מסביב למרכז, ורק עכשיו אני נכנסת עם המחט אל החלק הפנימי של הכובע. אני אהפוך את זה, וזה ישתחרר לי. אז אני נמצאת בחלק הפנימי של הכובע, ושימו לב שאם אתם מחברות פונפון, הוא בעצם נמצא בחלק החיצוני, ואתן מעבירות פה חוט, מאוד מאוד קל לתפוס את הפונפון כאן, תחת אחד מהעיניים הבולטות הפנימיות. מה שאני עושה עכשיו כדי להסתיר את החוט, אני פשוט נכנסת ויוצאת דרך הספירלה הזאת שנוצרה לי של העיניים הבולטות. ואני אפילו לא צריכה להיכנס בגוף התחים, בגלל שכל הסריגה של הכובע מורכבת מחובקים קדמיים, רובה מחובקים קדמיים, זה אומר שהראשים של התחים פונים אחורה, וזה אומר שאני יכולה להסתיר דרכם ולקשור דרכם, ואם זה היה חוט של פונפון, בכיף הייתי יכולה ליצור כאן קשר ולהמשיך להסתיר. אותו דבר לגבי החוטים של ההתחלה, יש לנו כאן את השורה הראשונה שסרגנו ללא שרשרת עיניים. אנחנו לוקחים את קצה החוט, כן, באמת יצא מדהים. ממש סגירה מושלמת, מבטיחה לכן, זה מעולה גם לכובעים בקרושה, ממש תראו זה יפה זה נראה. זה ממש ממשיך את הדוגמה. בגלל זה קראתי לזה רקמת כוכב, ממש, זה הכוכב של הקורס בובות, למרות שהשיטה של הקורס בובות זה הכוכב, אבל מי שאין לה את הקורס, אני ממליצה בחום, יש שם ים ים טכניקות ושיטות וטריקים ופלאים. וכאן בסוף מה שאני רוצה זה לחבר את השורה הראשונה לאחרונה, ואני פשוט נכנסת כאן. מסביב לאחד הראשים, מדלגת על הראשון, נכנסת מסביב לשני, ומושכת, מצמידה, ואני יכולה דרך הראש הראשון ודרך העין שרשרת, כאן אין חוקים. פשוט אני רוצה להצמיד את העמוד הראשון לעמוד האחרון כמה שאני יכולה, כי זה בעצם אזור רגיש, אזור פתוח, ואת החוט עצמו שוב, אני נכנסת פנימה, יש לי כאן הרבה אחוריים, אני נכנסת עם החוט פנימה, בוא נראה שאני לא, כן, אני נכנסת איתו פנימה באותה הנקודה, ויש לי כאן הרבה חוטים קדמיים שאני יכולה להסתתר תחתם, אין שום בעיה, אני יכולה לבצע איזשהו קשר אחד פשוט במקום, ולהמשיך הלאה להסתיר את החוטים ולחתוך אותם.
אז זה המתיקות שלנו, וככה אנחנו בעצם סורגים את הצמה, את הכבל. אמרתי, אני רוצה לתת לכם איזשהו פרויקט אחד שיש בו מורכבות, שלכולנו עכשיו בסגר יש קצת יותר זמן ללמוד דברים, להתעסק בדברים. תראו את ההבדל, זה מתאים לגודל של הבובה. יש לי איזושהי בובה שאני עובדת עליה לפרטי לבוש, וזה גודל של תינוק. אז רק שתבינו כמה קטן עבדתי איתכן בשיעור. אז אני מקווה שהיה לכן כיף. אני מזכירה לכן, אלה החוטים שאנחנו נעבוד איתם בשיעורים הבאים. כנראה שהפרויקט הבא גם יהיה מחולק לשניים או שלושה שיעורים. אני אבחר לכן משהו שכיף לסרוג. הדוגמה תהיה יחסית קלה, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, אנחנו נתמקד במידות. במהלך הערב ומחר אנחנו נעלה לסריגי שופ צבעים נוספים. מה שכיף בחוטים האלה זה שאנחנו לא צריכים לעשות בחירה של צבעים, כבר התאימו לנו את הצבעים. אז יש כאן צבעים מדהימים לתינוקות, לילדים. כל מה שנשאר לעשות זה לשלוח לילדים לבחור איזה צבע הם רוצים. ואני כבר או היום או מחר בבוקר מתחילה לעבוד על דוגמה מתוקה, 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 שפשוט יהיה לנו כיף להכניס לארון. אז היה לי כיף איתכן מתוקות. אני מזכירה לכן שיש גם את ה-50% הנחה על הקורסים שלי, מי שרוצה ללמוד סריגה בצורה יותר מקצועית ולהיות עצמאית. ואני אראה אתכן, השיעור הבא יהיה כנראה ביום חמישי. אני אצטרך לעדכן אתכן סופית לגבי זה, כי יש לי איזשהו משהו לא ברור מבחינת תאריכים בשבוע הבא. אז אני כמובן בהקדם אפרסם באיזה יום אנחנו נתחיל את השיעור, וכמובן אחרי שנתחיל את השיעור אני אוכל לתת את שאר התאריכים של השיעורים שיבואו אחרי. יכול להיות שזה יהיה שני שיעורים כמו שהיה לנו עם הכובע, יכול להיות שזה יהיה שלושה שיעורים. אתם כמובן מוזמנות לכתוב לי, אתן שולחות לי הצעות של דברים שאתם רוצות ללמוד, אז יש כבר ברשימה איזשהו תיק מיוחד. כתבו לי גם שאתם רוצות ללמוד מקרמה. אני עד עכשיו אמרתי שאני לא מלמדת מקרמה, לא כי אני לא יודעת, אלא כי פשוט עוד לא הוצאתי קורסים לזה או הדרכות לזה, אני צריכה לארגן את השולחן אחרת. אם יבוא לכן משהו מוקלט בנפרד, תגידו לי. בשיעורים פה איתנו, בשיעורים האלה בלייב, אני יכולה ללמד אתכן סריגה. אז פשוט תכתבו לי מה אתן רוצות ואני אכניס את זה, זה נקרא אצלי רשימת המשאלות. ואתן עוזרות לי בעצם למצוא רעיונות טובים שאני יודעת שאתן תאהבו ממש ממש. אז חיבוק גדול לכולכן, כל הכבוד ששרדתם איתי שני שיעורים וגם עד סוף השיעור. ואנחנו ניפגש בשיעור הבא. ביי ביי.